בנות, כל הכבוד לכם. מי בסוף תורמת? אני. כולכן? כן. כל הכבוד, באמת כל הכבוד. מצווה גדולה אתם עושות. בואו נלך לכיוון הכיתה. חנה, תצלמי. הנה, את לא ספה. עליי החלקה. תגיד, תראה את זה. מה יש לו את זה? איזה מעלה, אימא, איזה יפה. באמת יפה לי. אתם תחזיקי את זה, מוכנה תמונה. אנחנו רוצים את זה. לא, תחזיקי את זה.